זה בלמים נגד שחיתות, כן? ולמה יש כל כך הרבה שחיתות? כי אין צדק בעולם היום. כן, אז מי יערב לנו שאנחנו לא ניפול לתוך המערבולת? אז ככה. אז ברוך אתה אדוני אלינו לך העולם שהכל נהיה עוד אורך. אמן. אמן. ברוך אתה אדוני אלינו לך העולם שהכל נהיה עוד אורך. אמן. ברוך אתה אדוני אלינו לך העולם. אתה זוכר מה קרה לפני 20 שנה. שלום וברכה חברים, אנחנו פה מחכים עוד רגע לרב סולומון ממוסדות שטפנש ונדבר על הקמת הסנהדרין, מי ומי ההולכים, קצת למעשה בפועל, להוריד את העניין למעשה, איך נרים כספים בעזרת השם גם לכיבוס הבא, בעזרת השם, ואיך נביא את המשיח. בעזרת השם בקרוב. שלום וברכה, כבוד הרב. שלום וברכה, הרב יהודה, מוישה. שלום. אז הרב סולומון, אנחנו רוצים באמת, בעזרת השם, להקים סנהדרין בעם ישראל, בארץ ישראל. זה דבר נחוץ. יש לנו את הרשימה. יש לנו 26 שופטים ויועצים. ואנחנו רוצים להדיל תורה ולהדירה, לתת למענה לכל מי ששומר תורה ומצוות, שיהיה לו איפה לקבל, ועשר ממנו יהיה למענך. כדאי שזה יהיה צמוד כמו הסנהדרין שהיה בזמן... לבן שהיה את הסנהדרין, שזה סנהדרין של קטנה של 23, סנהדרין גדולה של 70, אז אולי כדאי להצמד למספרים האלו. 100%. השאלה פשוט זה, לפי אני יודעתי, צריך קודם שיהיה סנהדרין גדול בירושלים, ואחר כך סנהדרין קטנים בכל עיר, או שאולי יש דעה שלדוגמה בטבריה יתחיל הסנהדרין. אז אולי סנהדרין קטנה בטבריה, ומשם גם סנהדרין גדולה אחר כך מיד אחרי זה. אני חושב שלא משנה איפה, בגלל שהמצב עכשיו שכבר כמה שנים אין סנהדרין? 2,000 שנה? כמה? כן. 1,500 שנה אין סנהדרין. אז אין כרגע את ה... כאילו איפה זה יהיה בטבריה, יש יבנה וחכמיה, יש קצרין, יש אפשר, איפה שלא יהיה. ובגלל שעוד לא היה סנהדרין, אז עכשיו אני חושב שצריך להתחיל מלמטה למעלה, זאת אומרת להתחיל עם סנהדרין קטנה, ולראות איך שזה מתיישב. איך זה עוזר לקום את הסנהדרין קטנה? אם זה לא שווים, זה לא קום. אבל זה צריך להדיע, שהסנהדרין הקטנה הזה זה הכנה לסנהדרין גדולה. הכנה לסנהדרין גדולה. תודה. כן, אבל אם אין כוח של ה-23, זה לא משנה. אני חושב שזה בעיות קטנות. אני חושב, זאת אומרת, זה תוך כדי נראה שזה הולך. אני חושב שגם בית הדין צריך מדי פעם לתת כל מיני הודעות כדי שידעו שיש כזה דבר בדין, וגם לגבי ראש הסנהדרין צריך לחשוב על זה.
היום יש מצב כאילו מדינות דמוקרטיות שלא יש קדנציה, זאת אומרת נשיא ארצות הברית יכול לבחר שתי קדנציות, רב ראשי שתי קדנציות, יש רבני ערים זה עד גיל 70. זה בלמים נגד שחיתות, כן? ולמה יש כל כך הרבה שחיתות? כי אין צדק בעולם היום. כן, אז מי ערב לנו שאנחנו לא ניפול לתוך המערבולת? אז ככה. אז ברוך אתה אדוני אלינו מלך העולם שהכל נהיה עוד אורך. אמן. אמן. ברוך אתה אדוני אלינו מלך העולם שהכל נהיה עוד אורך. אמן. אתה זוכר מה קרה לפני 20 שנה, נכון? מה? הם רוצים לקום את סנהדרין. שטיינזלץ. איפה זה נתקע? שהיה פוליטיקה ורב אחד הורידו אותו מלהיות אחראי, ואז אמרו לרב השני, והשני לא ידע שהרב השני הוא מעורב, ונוצר סיטואציה שהיה אינטרס. עכשיו אני אגיד לך איך זה יכול להצליח. הרי כל עם ישראל היום החרדים הדבר השם, יש להם ידע בתורה ובהלכה. כן, אתה לא חייב להיות בסנהדרין כדי לדעת מה זה הלכה ומה זה. אם יהיה רב, אם הסנהדרין ילך לפי ההלכה, והם כל הזמן יהיו פתוחים שמישהו יגיד להם איך הנתונים, אז זה עצמו יבטיח את הנאמנות של הסנהדרין. זאת אומרת, הכוח של הסנהדרין עצמו יהיה על תנאי שזה על פי הלכה. וכל תלמיד חכם, בין אם הוא מהתלמידים של הסנהדרין, בין אם הוא מהיועצים, בין אם הוא מהשופטים עצמם, ינסה להגיע לאמת שבתורה. וזה יהיה הבולם שדואג לצדק האמיתי. וברגע שיש לך צדק האמיתי, אתה לא צריך את הבולם של הקדנציה. כי אתה מכניס את כי הסנהדרין עצמם בוחרים את הנשיא שהוא מקובל על כולם, שהוא הבקי הכי טוב בכל התורה, והוא יודע. מה אתה אומר על זה? בעבר הסנהדרין שאב את כוחו מכוח המסורת שמשה קיבל תורה מסיני, המסרה לישוע, ישוע הזקני, הזקני, משנה כנסת הגדולה, וזה עבר מדור לדור. אז לכן היה להם את הסמכות, היה להם את הכוח. עם ישראל היה רגיל לסמכות הזאת. היום כבר 1500 שנה, כמו שחכם יהודה אומר, כבר אין סנהדרין, כבר התרגלו בלי. פתאום אתה בא להשליט כזה מוסד, כבר לא רגילים לזה, ואנחנו כן רגילים, בעוונותינו הרבים, למוסדות אחרים, שנקראים בלשון עם זר מוסדות דמוקרטיים. ולכן אנחנו מושפעים מזה, כמו שמושפעים מארצות ערב, ארצות אירופה, אנחנו מושפעים מהמסורת הזאת. לא רוצים להגיע למצב של רודנות, ולא רוצים להגיע למצב של דיקטטורות. נכון. אוקיי, מה אתם בתורה לקום את הסנהדרין? זה לא רק לקום את הסנהדרין או 23, משהו בזה, זה לשנות את המצב שלנו בגלל אנחנו שמחים על הממשלה. אוקיי, זה לא טוב לנו בגלל זה לא מדינת תורה. אוקיי, יהודי ששומר את המצוות אין לו מענה במדינה הזאת, כי הוא מתנהג כל הרבים של חב"ד מהאדמו"ר הזקן עד הרבי מלובביץ' עכשיו של מלך המשיח. הם ישבו בכלא. למה הם ישבו בכלא? כי לפעמים יש התנגשות בין הלכה לבין מה שקורה במדינה. לא משנה, יהודי היום ששומר את הרב מצוות, יש לו כסובה, הוא צריך שבייסדין יפטרו לו את הכסובה, יש לו שאלות הלכתיות, אני שומר שבת, זה לא מעניין בגץ, אני עושה צדקה, גמילות חסדים, זה לא מעניין בגץ, הם מעניין אותם, מיסים, שילמת, דוחות, משטרה, עניינים, זה לא מעניין אותם מה שם. בבקשה, רבי ידע. אחד התנאים החשובים ביותר בסנהדרין, ואני חזרתי על זה כמה פעמים, הוא העניין שסמוכים למות משה. בסנהדרין, כל הסנהדרין, זה בפרשת בעלותך, שם מבואר שהקדוש ברוך הוא אמר למשה, אספה לי 70 איש מזקני ישראל, ושמחת את אחד מהם.
לומדים שצריך להיות סמוכים ממות משה. זאת אומרת, משה סמך את יהושע, יהושע סמך את זקנים, וכן הלאה וכן הלאה. ואנחנו, כאשר אנחנו היום רוצים להקים סנהדרין, יש בעיה אחת שאין לנו סמוכים ממות משה. אז יש שיטה אחת שאם רוב חכמי ישראל בדור הזה סומכים, זה נקרא סמוכים ממות משה, ויש סמוכה שלא, שאנחנו שולחים דרבנן, ואנחנו אין לנו סמוכים ממות משה, ורק אם יתגלה צדיק שהוא סמוך ממות משה כמו אחיה השלוני, או אליהו נביא, או משיח צדקנו שיבוא ויתגלנו, אז אנחנו נוכל לדעת שיש לנו סמוכים. לכן אני התניתי את כל המהלך הזה של הקמת הסנהדרין, זה סוג של דגל. כמו שעושים קורבן פסח היום, כמה ימים לפני פסח, עושים קורבן פסח ומתנים שזה דמש, כדי שזה לא יהיה קודשים בחוץ. ככה הסנהדרין הזה, אנחנו עושים 70 זקנים, אנחנו מייסדים סנהדרין, אבל אנחנו אומרים שאנחנו מחכים לאליהו הנביא או למשיח צדקנו, שהוא יסמוך אותם ואז יהיה סנהדרין. רגע, שנייה, מה נפקא מינה? נפקא מינה לדיני נפשות. אם אנחנו לא סמוכים ממות משה, אין סמכות לסנהדרין הזאת לדון דיני נפשות ורק דיני ממונות. זה משהו אחר. עכשיו, בתורה שלנו, בסוף אתה צודק. אין לנו כוח לקום את הסנהדרין בגלל אין לנו סמכות ממשה רבנו. אני לא אמרתי שאין כוח, אני אומר, אנחנו נכין את הסנהדרין, הכנתי כבר רשימה של תלמידי חכמים שהרב סולמון בתוכם והרב זה בתוכם, והצעתי שהרב מרדכי אדלשטיין יהיה אב בדין, שהוא תלמיד חכם גדול, הרב דוד זכרמן, תלמידי חכמים שאני מכיר אותם שהם בקיאים בששות פוסקים. הינוקה שתמך. האדמו"ר נתן לי כמה שמות של צדיקים ותלמידי חכמים מהמוסדות שלו וכדומה. אני אומר, אבל כאשר אנחנו מכנסים אותם, ואנחנו החלטנו שאנחנו יושבים כ-70, אנחנו עדיין אומרים ריבון הדן מקולה. אנחנו לא סמוכים ממות משה, אנחנו מחכים שיבוא אליהו הנביא ויסמוך אותם. או שנלך. אבל בינתיים, אנחנו צריכים ללומד אותם מה את העניינים של הסנהדרין. למה זה חשוב עכשיו שיהיה סנהדרין? מה את הבעיות של המדינה שזה לא מדינה תורה? אנחנו קוראים בארץ ישראל. משה, בתפילה אנחנו אומרים בורך עלינו, השיב השבתנו, ולמרשים אמרתי יסיקו. אוקיי? ברוך עלינו, ברוך השם, עם ישראל היום היא במצב של שפע גשמי ורוחני. שמענו עכשיו שתלמידי חכמים הלכו לארצות הברית, עשו מקבית והרימו 400 מיליון שקל בשביל הישיבות במקרה שבגץ רוצה לסגור להם את הברז. אז עם ישראל, יש לנו ברוך עלינו, עכשיו אנחנו צריכים השיבה שבתנו, צריכים להכניס שבתאי ויצאי כמתחילו, ואחר כך ולמלשינים אל תעשי כבר. כי אפילו אם אתה רוצה לפרק את הולמלשינים, מי ידון אותם? מי יגיד להם שאל תעשי כבר? אז אני אומר שכרגע המטרה היא לתת מודעות לסנהדרין, מודעות לתפקיד, אחר כך תוך כדי נדע מה התפקיד ומי המועמדים ומה אני רוצה שיהיה בתוך הסנהדרין. כמו שאתה אמרת היום, יש פה שתי בעיות שהערתם. אתה הערת בעיה שהיום עם ישראל לא רגיל לסמכות גדולה שהיא מקשיבה להם. אז אנחנו רוצים שהסמכות הגדולה הזאת של הסנהדרין, היא כבר תהיה חלק מזה, כמו שיש את כבוד הרב במוסדות השתי בנש, ויש חב"ד, ויש כל מיני קהילות הפזורים בעם ישראל, וכל אחד מרים את הטלפון ואומר, כבוד הרב, יש לי בעיה הלכתית, אז כבר יש לך קהילות, פזורים בכל עם ישראל, וכמו שאמרנו, סנהדרין קטנו בכל עיר ועיר, וסנהדרין גדול בירושלים, זה לא בעיה כדי לייצר שהסנהדרין עצמו תשקף את עם ישראל כרגע גם כן. זה פשוט עניין של לסדר את העניין הזה, זה עניין לוגיסטי, זה עניין טכני לסדר את זה. עכשיו, בקשר להלכה, כמו שהרב יהודה חייק גם אמר,
יש שתי דעות. דעה אחת שצריכים בעצם לסמוך על אליהו הנביא ודברים כאלה, ודעה פשוטה יותר של לפי הרמב״ם ואחרים, שבעצם אומר, יש דרך שרוב חכמי ישראל, אם רוב חכמי ישראל כבר היו חלק מהסנהדרין, אז הם כבר יכולים להתחיל סנהדרין לא דמה, סנהדרין אמיתי, לדעת הרמב״ם ולדעת הפוסקים המקילים. אז אפשר גם להתחיל עם זה? כן, אני רוצה באמת לברך את ההתכנסות הזאת וכל ההתכנסויות שיש להקמת הסנהדרין, כפי שהזכרת, שיבה שופטייך כבר ראשונה ויוצר כבר תחילה, ובזכות זה יהיה ועשר ממנו יגון והנחה, וזה יביא את הגאולה ומלוך עלינו מהרה, לעזרת השם, מלך אוהב, צדקה ומשפט, זה יביא לעזרת השם את הגאולה, יביא את הישועה, יביא את הבשורה לעם ישראל, יביא ניסים גלויים, ויביא לעזרת השם, העבודה היא גדולה, וצריכים, קודם כל, כרגע העבודה היא בשטח של המודעות, ולהכין את עם ישראל לבשורה הזאת. חזק וברוך. חזק וברוך. וגם אני רוצה להוסיף שמשה אמר לנו שבכינוסים הבאים, אנחנו חייבים להביא תלמידי חכמים שבקיאים בנושא, ושפשוט, והציבור שאנחנו פונים אליהם בכל מה שאנחנו מתעסקים עכשיו, זה לא, יש הרבה שעושים איזה שבת חופשה שכולם באים ללמוד על לשון הרע או על דברים פשוטים. אנחנו רוצים להרים מודעות ספציפית על העניין הזה לתלמידי חכמים ולהביא ערך, כמו שאמרת, מודעות חינוכית של לימוד תורה בנושא הזה ספציפי. אני יכול להגיד גם שהייתי בישיבה קטנה בצפת ואמרתי לבחורים שם, סנהדרין, תסגרו את זה ואתם תהיו הסנהדרין של הדור הבא. אנחנו מדברים פה גם על לפתח, אם הדור המדבר יותר מדי כרוכים בעצמם והמרגלים, כמו שאמרנו בפרשת השבוע, המרגלים יותר מדי לא יכולים לשחרר את הכיסא, אז הדור של ישוע בן נון ייכנס לארץ ישראל, הדור הבא ייכנס בלי גייבה, בלי בעיות. אז אנחנו צריכים, הדור שלנו צריכים להיות חזקים כמו ישוע בן נון וכלב בן יפונה, ולהראות את הדרך של משה רבינו לתוך הגאולה המיתית והשלמה. אני רוצה עוד להעיר הערה אחת, שכמה דורות אחרי שאין לנו סמוכים, היו כמה וכמה צדיקים בכל מיני דורות שהיה להם גילוי אליהו. הבן איש חי היה לו גאול אליהו, חפץ חיים היה לו גאול אליהו, אני מתאר לעצמי שהשטפנשטר היה לו גאול אליהו, ועוד צדיקים כאלה. ויכול להיות שבכל מיני הזדמנויות, בכל מיני תורות, אליהו הנביא שמח. זאת אומרת, יכול להיות שבעתיד, אחרי שאנחנו נקים את הסנהדרין, יהיה לנו סמיכה כזאת או אחרת שאנחנו עושים אותה. התורה היא לא בשמיים, אנחנו לא יכולים לקחת סמיכה מאליהו הנביא. לא, אם הוא מתגלה. אנחנו לא מצליחה של... אתה עולה בשמיים, יאללה. אוקיי. טוב, זה... כמו שאנחנו דנים עכשיו, זה דיון שהסנהדרין ידון. בכבוד זה לזה. כן, אנחנו לא צריכים לקקה על אליהו הנביא, אוקיי? אנחנו צריכים לעשות מה שאנחנו יכולים, כי הקדוש ברוך הוא אומר, זה לא שאנחנו מחכים לאליהו, זה פלוס. זה שאנחנו סמוכים דאורייתא, אנחנו צריכים לעשות איסרוסא דאורייתא, שזה מביא יסרות לדלאלו. היסרות לדלסטה שאנחנו עושים פה, יתרות פה למטה, זה צריך להיות מעשינו ועבודתנו כל זמן במשך הגולוס. ומה שהקדוש ברוך הוא יראה נכון למה שאנחנו עושים, יביא לנו בעזרת השם ניסים. תודה רבה. תודה רבה. בצלי ריפאות, הייתי שותר במסיבות. קובן צעק את זה, ושמות תפילתכם ברצון, ויאמר כל עתירתכם, ותהיה בכם נקרא שתקום, ותראה לו אבותיכם, יוסף עליכם ככם, אלף פעמים, ינח אתכם כאשר, דבר לכם, וכן יירצו, ונאמר אמן. Oh, my God.
הרב הרצל שם, לא לדבר בהקדים. אמן. על איזה עולם קטן, נשמע כמו שברבל. שמר אדוני את כל אהבה ואת כל הרשעים ישמית, תהילת אמר דבר פירוך כל בשר השם קוצר ועמד, ואנחנו נברוך יען האתר ועדלה הנדוליה, תקלתי קולתי כתורת לפניך, מסעת כפיים עם חטאר, וקשיבה לכל שבים, ולכי ולאי, כי הלכת פלל, התגדל והתקדש, שמי רבה. אמן. בעלמה דבר אחיותי, וימליך מלכותי, ויצמח פורקנה, ויקרב משיחי, בחי אחון וביום אחון, ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ימרו אמן. אמן. יהי שמי רב ומבורך, יהי שמי רבה ודרך, ועלם ועלמל ביה, התברך והשתבח והתפאר, והתרומה והתנשא והתהדר והתעלה והתהלל שמי לקודשה בריחו אמן לאלה מן כל ברכתה שירתה Next level.